אהלן לכולם, אני אנדרי מחברת גירית אינטראקטיב, והיום נלמד בקצרה איך מחברים בין מג'נטו 2 לגוגל אנליטיקס. דבר ראשון שנעשה זה ניכנס לאנליטיקס. באנליטיקס, אחרי שפתחנו לנו נכס על שם האתר שלנו וקישרנו את ה-URL, ניכנס ללשונית admin, משם יש לנו tracking info, tracking code, ונעתיק את ה-ID שלנו. ברגע שהעתקנו את ה-ID נחזור חזרה למג'נטו, ובמג'נטו ניכנס ל-Stores, Configuration, עכשיו פה תחת Sales יהיה לנו תפריט בשם Google API. נלחץ עליו ואנחנו רואים פה Google Analytics. Enable, בוחרים Yes. פה אנחנו צריכים להכניס את המספר שהעתקנו קודם לכן. מכניסים את ה-UA. Enable Content Experiments זה אפשרות שגוגל אנליטיקס בנו ל-AB טסטינג. כרגע לא ניגע בזה, לא ניכנס לזה, אבל אם אתם רוצים לקרוא, בהחלט מעניין. נשמור את ההגדרות החדשות. עכשיו, אחרי ששמרנו, קפץ לנו ההערה הבאה. מה שזה אומר שצריך לנקות את הקש כדי שההגדרות יישמרו. אז אנחנו לוחצים על Cache Management. לוחצים על הכפתור הגדול. נחכה לו קצת. וזהו, ניקינו קש. עכשיו כבר הטמענו את האנליטיקס בתוך המג'נטו, ומה שאנחנו רוצים לעשות זה לבדוק שבאמת הכל פועל. איך נעשה את זה? ניכנס לחנות בתצוגת לקוח. נכנסנו לחנות. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק שבאמת זה מופיע באנליטיקס. נחזור לאנליטיקס. ניכנס לריפורטינג. Real Time Overview. בבקשה, יש לנו יוזר אחד שכרגע באתר. עכשיו, חוץ מזה, חשוב לציין שצריך להגדיר את ההגדרות e-commerce בתוך האנליטיקס. נעשה את זה ככה, ניכנס לאדמין. מצד ימין למטה יש לנו פה e-commerce settings. ניכנס לשם. פה צריך להדליק אותו, צריך ללחץ עליו, on. האפשרות השנייה היא שגוגל אנליטיקס תציע לנו מוצרים נלווים בהתאם למוצרים שיקנו הלקוחות. נדליק גם את זה. Next. Enhanced Analytics, כרגע נשאיר כבוי. Submit. זהו. כאן בעצם סיימנו. מקווה שלמדתם. תודה רבה.